ירוקה, ירוקה. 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 לא דיברתי עם מי שהשומר, לא יגיד. לא יודע, לא יגיד. אתה רואה איך שהוא מתרחק ממנה? הנה, תעודת זהות ירוקה, חבר'ה. הם צודקים. אוקיי, ותראי לי, תראי איך מוציאה, תראי איך מוציאה. היא מוציאה את הסכין מהתיק? כן. כן, מהתיק. אמא שמה! איך אתה הולך? לאנשים, לקח מדוע?